לימנצ'וק. לול, קשה לו שרק מצלמים את לימנצ'וק, לול חייב להיות גם בתמונה. צ'וק צ'וק צ'וק. בראש השנה אני החבר הכי טוב שלי. בחודש אלול תוקעים בשופר, ראש השנה מגיע ובא, כל היהודים לחזור בתשובה ולהתפלל עם כוונה. הנה לימנצ'וק המתוק יש לו, הוא מסודר לחג, יש לו רימון, יש לו תפוח ודבש, ויש לו אתרוג. לימון, אבל נגיד לימון, אתרוג. זה לימון וזה רימון. הבנת? לימון ורימון. תגיד לימון. מה זה לימון? לימון זה. ומה זה רימון? זה. נכון, כל הכבוד. אוהב אותך. ומה זה? תפוח.